לקינה יש אופנים מאוד מאוד קשים, שכתוב שרקב עצמות קינה, שמי שמקנה רחמנא ליצלן, העצמות שלו נרקבים. כלומר, התורה כל הזמן באה ומספרת לנו סיפורים של קינה, איך שהקינה הזאת הביאה חורבן לעולם. הנקודות הזאת של הקינה, שבן אדם רואה, הוא כל הזמן צריך לעשות בדיקות עם עצמו. צריך לבחון אם הוא לא מקנה משהו שמפריע לו בפנים. יש פן אחר שהיא מוציאה את האדם מן העולם. מתי היא מוציאה את האדם מהעולם? שהוא עם עצמו. הוא לא יכול להבין שהשני יותר עשיר ממנו, שהשני יותר מוצלח ממנו, שלשני יש ולא אין. אז הוא פשוט יוצא מן העולם. הקנאה ותאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. וזה טבע מאוד מאוד גדול, שבימינו זה הקנאה באמת רקב עצמות. את רואה אנשים שכל הזמן הם ככה מסתכלים בדש של השני, בבגד של השני, בחיים של השני, בילד של השני, בכל דבר של השני. ואין להם את המידה הזאת של הסתפקות במועט. אין להם את ההבנה הזאת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והוא יודע למה לזה הוא נתן ככה, ולמה לזה הוא נתן ככה, ולמה לזה הוא נתן ככה. צריך לעשות על זה הרבה הרבה עבודה. על העניין הזה, העבודה הזאת של הקינה, צריך לעשות עבודה עצמית מאוד מאוד, להסתכל על שני בעין טובה. להסתכל על השני, להסתכל עליו, לראות הנה, תראה, השם ברך נתן לו, בוודאי זה מגיע לו. כשהשם ירצה לתת לי, אז הוא ייתן לי.